כן, אנחנו נגיד משהו לכבודו של דוד, החבר שלנו בעזרת השם יתברך, הרבה הרבה שמחה. כתוב שהשמחה, כי בשמחה תצאו. אומר התורה, הזוהר אומר, על ידי שמחה תצא מכל הצרות. על ידי שמחה. לכן, היה איזה אחד, לא עלינו, היה חולה במחלה נוראה, הגיע למצב של אשפוז, הוא רזה, 45 קילו ירד, הוא שקל בקושי 40 קילו. הרופאים אמרו, נואש, אמרו, עזוב, נתק אותו מכשירים, אין מה לעשות איתו. הבן אדם קרא ספר, קרא ספר, שמדבר על המעלה של השמחה. כמה שמחה יש בתוך הגוף של הבן אדם, כמו כדוריות כאלה לבנות, מיוחדות, שהן מביאות את כל האנטיביוטיקה הזאת נגד אותן כדוריות של המחלה. הוא קרא על הספר, כשאדם שמח, הוא מנצל את כל הכדוריות האלה הלבנות בתוך הגוף שלו, וזה נותן לו לכל הגוף בריאות, מרפא את כל הגוף. הוא קרא על זה, מאותו זמן, אתה שומע אותו? מאותו זמן שהוא שמע את זה, הוא קנה דיסק, קנה קלטת כזאת, איך קוראים לזה? אז בזמנו זה היה עוד קלטות, כן. הוא היה שומע באוזניות, רק שירים, שים טוב, שים לב טוב, שירים של שמחה. הוא נכנס למוזה, הרופאים חשבו שהוא השתגע, כנראה לפני שהוא מת, אז כנראה חשבו שהוא הלך להשתגע. הוא נכנס לשמחה והתחיל לשיר, שמחה גדולה להיות במצווה, להיות במצווה תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה. הוא הבן אדם הזה, הוא התחיל לשמוע ושומע ושומע. הרופאים אמרו, כנראה טוב, הוא לפני שהוא כנראה מת, הוא רוצה, כנראה. אחרי יומיים עשו לו בדיקות, ראו את הבן אדם הולך ומשתפר. פתאום ראו אותו עלה בקילו. אמרו, איך יכול להיות שהוא עלה? הוא ירד 45 קילו, איך יכול להיות שהוא עלה? אחר כך ראו אותו מחייך, והוא ממשיך לשיר. במקום שיבכה ויהיה בדיכאון, ממשיך לשיר. הוא שומע, הוא שם עוד שיר. הנה מה טוב, הוא מנעים, הנה מה טוב, הוא מנעים, שמתחים גם יחד, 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 הנה מה טוב, היי, הוא מנעים, היי. איזה דבר כזה. בקיצור, הוא התחיל לשמוח, לשמוח, לשמוח. ופתאום, הוא אומר להם, תביאו לי לאכול. אמרו לו, חצי שנה לא אכלת כלום. הרזית 45, אתה רוצה עכשיו לאכול? מה אתה רוצה לאכול? אולי מרק? אמר להם, לא. תביאו לי בשר. מה? בשר עכשיו, אתה חולט בשר? תביאו לי פיטה עם שוארמה, איך קוראים לזה? כן, שוארמה. פיטה, לפה שוארמה. אמרו לו, כנראה הוא השתגע לגמרי. פיטה שוארמה, לפני כשהוא חולה, זה כנראה השתגע. הוא הלך, נטל ידיים, על נטילת ידיים. ברוך אתה השם, נקל מך העולם, המוציא לחם מן הארץ. הוא עופר ואוכל. גמר, הוא לא את הכל, גמר חצי פיטה שוארמה. שלא אכל כלום חצי שנה, כמעט אכל דייסו, דייסו, דייסו. הבן אדם התחיל ללכת על הרגליים, הולך, הולך, פתאום הוא נהיה זקוף. זקוף, ככה. הרופאים אומרים לו, תגיד, אתה רציני, אתה בריא? הוא אומר להם, בואו תבדיקו, תעשו בדיקות. לקחו בדיקות, לקחו בדיקות דם, לקחו בדיקות דם. ראו שבאמת המצב הולך ומשתפר. המחלה כאילו הולכת ונעלמת. אומרים, זה לא יכול להיות. איך יכול להיות בקיצור, עבר שבוע, המחלה הולכת ונעלמת. אחרי שבועיים, הוא היה כבר גמור, לפני מוות. המחלה אחרי חודש וחצי, חודש וחצי, נעלמה לגמרי, שחררו אותו לבית חולים, הוא כבר השמין, הוא כבר התחיל, כבר אכל הרבה יותר, כבר התחיל לאכול שווארמות, בשר, התחיל לאכול פיתות, התחיל לאכול
מרק. ואז הוא השתחרר לגמרי מהמתחמים. למה? השמחה. מאז, עד היום, הוא שומע שירים באוזניות, יש לו אוזניות כאלה. אתה יכול לקנות אוזניות עם שירים? לדוד, קלטות, יאללה, זה. למה, פותחים את היוטיוב, ישים שירים, יש מוזיקה. יפה מאוד, אז אם באמת בן אדם ישים את השירים האלה, את השירים האלה, יש כל מיני שירים יפים. סבח בני בחלקך, לא תיקח גם את שלך. השמחה תחייך, עולם לפניך. מי עשיר ומי שמח, בעולם הזה אורח, לא בחיל ולא בכוח, הממון יהיה לך. השמחה תחייך, עולם לפניך. דוד, השמחה תחייך, עולם. הבית מסעיניך, מי נתן כל אליך, גם בנים לשולחניך. אם תודה רק לבוריך, כן תמיד יהיה לך. השמחה תחייך. כפיים, כפיים, ירון! איי, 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 השמחת העולם לפניך. קודם לכבוד דוד, תהיה בריא, חזק, איתן, הולך כמו שור, בעזר השם, אוכל, בשר, שוארמות, לפות, אבא, ושחוק, ומטבוחה, יאכל את הכל בעזר השם ברך, ויהיה חזק בעזר השם ברך, וכן יהיה רצון, וכל המחלה שצריך במצרים, לא אשים עליך, כי אני אדוני, רופאיך.